טוב. אז לפני שתתחיל, אני אעביר אליך ממש עוד דקה את השרביט. אז אני אגיד שהיום אנחנו באמת מארחים את הרב מנחם ולדמן, חוקר יהדות אתיופיה, רב קהילת הממתינים לעלייה באתיופיה, שעוסק באמת שנים רבות בחקר ההיסטוריה והמורשת של יהדות אתיופיה ובעלייה מאתיופיה. ההרצאה היום תהיה באמת על מקורות ומסורות על הגעתם של יהודים לאתיופיה דרך הנילוס. באמת מצפה לנו ככה הרצאה מרתקת ומעניינת. הרב אלדמן ביקש ברשותכם ששאלות תשמרו לסוף ההרצאה, אנחנו נשאיר זמן, רבע שעה 20 דקות, באמת בסוף ההרצאה, ואם תוכלו במהלך ההרצאה באמת לשים את המיקרופונים שלכם על השתק, אנחנו נשמח שלא יהיו ככה רעשי רקע, וכמובן נשמח אם תוכלו לפתוח מצלמות, מי שכמובן יכול, זה תמיד נחמד לראות גם את הפרצופים. זהו, הרב אלדמן, אני מעביר בשמחה את השרביט אליך, ובהצלחה, ושערב מעניין לכולנו. תודה רבה, ניר. ערב טוב, חנוכה שמח, וגם חודש טוב, אנחנו בראש חודש טבת. תודה למרכז למורשת יהדות אתיופיה. הנושא שאנחנו נעסוק בו, כפי שכל אחד מבין, זה נושא טעון ומאוד יסודי באשר לשורשים הכי קדומים של יהדות אתיופיה. והשאלה שתמיד שאלו, מניין הגיעו יהודים לאתיופיה, מתי הגיעו יהודים לאתיופיה, איך הגיעו יהודים לאתיופיה, כל השאלות הללו היו שאלות בסיס, שתמיד הופנו כלפי יהדות אתיופיה בגלל הייחוד שלה והניתוק שלה מיתר עדות ישראל. ואני אשתדל להבהיר את המסורת שאני רואה אותה כמסורת הכי ברורה מתוך יהודי אתיופיה עצמם, שהגעתם הייתה לאתיופיה דרך הנילוס בזמן קדום. אני במצגת אתם תראו כל מיני חומרים שיתנו לנו, אני חושב, הרבה מידע והבנה בדברים שאנחנו הולכים לעסוק בהם. המפה הראשונה היא מפת המזרח התיכון, מצרים, כוש ואתיופיה בתקופת התנ"ך, שהשורשים של יהודי אתיופיה הם בהחלט בתקופת התנ"ך. והמפה הזו, כן, אם נתחיל מירושלים, כן, מסביבה יש לנו את הארצות, כן, יש לנו דמשק, הפרת והחידקל, ממלכת אשור, בבל, יותר מאוחרת, שנער, כן, בצפון טורקיה, יוון, היא הים, הים הגדול הוא ים התיכון, בחצי האי סיני, ים סוף כמובן, ואנחנו עוברים למצרים, שהיא נקודת מפתח בהיסטוריה הקדומה של יהדות אתיופיה. אם אנחנו מדברים על מצרים, אז מצרים היא ממלכה קדומה מאוד מאוד משמעותית בתקופת התנ"ך, כן, לצד כנען או ארץ ישראל, ולמעשה כשמדרימים עם הנילוס, אתם רואים את הנילוס למעשה מגיע מדרום לצפון. מצרים או קהיר, זה יושבת על פתח הדלטה של הנילוס, שהנילוס עושה מסע ארוך של אלפי אלפי קילומטר, עד שהוא מגיע למצרים. אני ממשיך הלאה במצרים כלפי דרום עם הנילוס, ואני מגיע לפטרוס אחרי מצרים, ואני ממשיך הלאה לכיוון פטרוס, ופטרוס זה המצרים העליונה, מה שאנחנו קוראים, שם תנכי, מצרים זה מצרים התחתונה, פטרוס מצרים העליונה, ומיד אחרי, אחרי פטרוס, יש לנו את מה שכתוב פה יב, וגם אסואן, זה דרומית, זה החלק הדרומי של מצרים, במצרים העתיקה זה היה הגבול עם הממלכות היותר דרומיות, שכבר נקרא להם ממלכות קוש, כאשר המילה קוש היא מילה
שמדברת על כל האזור שמדרום למצרים, לאו דווקא על נקודה מסוימת, למרות שבהחלט קוש הראשונה היא, כן, כמו שאתם רואים, אחרי, אם אנחנו מדרימים מכיוון יב ואסואן יותר דרומה, הנילוס עושה עיקוף, ואנחנו מגיעים למה שכתוב פה קוש, הייתה ממלכה שנקראת קוש, בתנך אנחנו פוגשים אותה הרבה, אבל המילה קוש בעולם הקדום סימלה כל מה שמדרום לעולם שהיה מוכר להם, כלומר למצרים. כך שהיא לאו דווקא ממלכת קוש בזמן מסוים בתנך. אם תראו, יש לנו את קוש, ויש פה כמה נקודות מאוד משמעותיות. ציינתי פה ביד הנקודה האדומה מרואה, זה הייתה עיר הבירה של קוש בתקופות מסוימות, ודרומית לה נפתה, גם כן ממלכה קושית עתיקה, ואני ממשיך עם הנילוס דרומה ופוגש את חרטום. חרטום זה כמובן מקום חדש, בירת סודן הצפונית של היום, ושם נפגשים שני הנילוסים, האחד הנילוס הלבן, שמגיע מדרום מאוגנדה, מאגם ויקטוריה, ומגיע ונפגש בחרטום עם הנילוס הכחול, שיוצא מאגם טנה, מהעיר בארדר, יורד דרומה ועושה עיקוף ופונה צפונה ונפגש בחרטום עם הנילוס הלבן. אומנם זה שני נילוס לבן וכחול, אבל כמעט 85% מהמים של הנילוס בסופו של דבר האחד, הם מגיעים מאתיופיה. תראו, עוד נדבר על זה בהרחבה, שיש פה עוד כמה יובלים שנשפחים לנילוס צפונית לחרטום. כן? הנער המרכזי פה, תזכרו את השם, אטברה. הנער האטברה שנשפח צפונית למרואה, כן? זה הנער החשוב שאוסף הרבה מים מנערות אתיופיה, ובסופו של דבר נשפח לנילוס כ-200 קילומטר צפונית לחרטום. התמונה שהיא מפה, כלומר תצלום לוויין של האזור, היא מאוד משמעותית בעיניי. יצא לי לטוס מספר פעמים מחרטום, כן? חרטום נמצאת כאן בערך, ומחרטום טסתי מעל הנילוס עד קהיר. טייס שטס ביום לא צריך מפות, הוא פשוט טס מעל הנילוס, ומה שמעניין והוא מאוד משמעותי, אפשר לראות את זה דווקא במפה הזו, שכל מצרים וסודן, כן, מהחלקים האלה והאילך מחרטום וצפונה, הם למעשה מדבריות. אין הבדל במדבר סיני, אתם רואים אותו פה, בצפון, וכל מצרים, כל מצרים למעשה מדבר, פחות או יותר. הגשם לא יורד שם. וכן בצפון סודן. והנילוס הוא מקור החיים של כל הארצות הללו. ואפשר לראות את זה, את הגודל של הנילוס, הרוחב שלו, כן, מדבר ענק, והחיות של מצרים וצפון סודן באה מהמים של הנילוס. מסביב לנילוס, למים של הנילוס, יש משני הצדדים ירוק של היבולים בגלל המים, ובעיקר בצפון אפשר לראות את הדלטה הענקית, גודלה כמעט כמו מדינת ישראל, שיצא הנילוס, שהיא כולה ירוקה גם כן, בגלל שזה האזור הירק, הגידולים הטובים של מצרים, בגלל הנילוס. עכשיו, יש לזה משמעות
לא רק שזה מקור החיים של מצרים, זו הדרך שבה אפשר לעבור ממצרים ודרומה. ללכת במדבר ללא מים זה בלתי אפשרי. ללכת דרך ים סוף זה גם כן קשה ביותר. ממילא הדרך לא סלולה, אבל הדרך הטובה היא ללכת בנילוס, כן, דרומה, לצידו, גם לזכות במים, ביישובים, בפירות, בירקות, לצד הנילוס, וזו הדרך הטבעית להגיע מצפון לדרום, אם אנחנו הולכים דרומה ממש, כן, אז יש לנו עד אתיופיה, אם אני הולך, אני אתחיל מלמעלה, מהדלטה של הנילוס, דרך הנילוס האחד, ויש לנו פה את ההתעגלות שלו, פה זה כבר חרטום, וזו אתיופיה, זה אגם טנה. פה תראו כמה שאתיופיה ירוקה, לעומת המדבר בצפון, המדבר הנובי והמצרי וכדומה. המפה הבאה היא מפה שהולכת בעקבות הביטוי של התנ"ך. מספר פעמים בספר ישעיהו ובספר צפניה, הנביא מדבר על מקום שהוא מעבר לנערי קוש. קוש אמרנו זה הממלכת קוש, מופיעה פה, ולא כתוב נער קוש. לא מדובר פה על הנילוס, אלא היובלים של הנילוס שהם נערי קוש. כלומר היובלים שנשפחים בסוף ונהיים נילוס אחד, כן? הם נערי קוש. ואם הנביא ישעיהו וצפניה מדברים על מעבר לנערי קוש, הם מדברים על האזורים שמי, כן, מרואה, שאתם רואים פה, אזור קוש, ודרומה. זה יכול להיות סודן, זה יכול להיות אתיופיה, שכל היובלים האלה הם מעבר לנערי קוש. ציינתי פה שמות נוספים של מקומות שתוכלו לראות ממרואה, שתפגוש אותך בהמשך, ודרומה, חרטום, עוד ממלכות קדומות, סנאר, סבא, שמופיע בתנ"ך, וכמובן אני הולך ימינה, כלומר מערבה, ודרומה לאזור אתיופיה של היום, כן? היובלים שמגיעים מאתיופיה ונשפחים לנילוס. שימו לב שהנהר, שעכשיו פוגשים אותו והזכרתי אותו, נהר עטברה, הוא נהר גדול מאוד. חלק משמעותי בנילוס הוא ממנו. הנהר יוצא מליד גונדר, אוסף את המים של מספר נהרות גדולים באתיופיה, אנגרב תקזה, וממשיך צפונה ונשפך ליד עיר שנקראת עדברה, לכן נקרא שמו עדברה פה. אם אני מראה לכם סימן, אז עדברה מתחיל באזור שקרוב לגונדר, וממשיך צפונה ונשפך לנילוס. הנילוס שהוא גדול, כן, נקודה משמעותית שבו, בדרומה של מצרים, זה העיר אסואן, סליחה, העיר אסואן שאתם רואים מצד ימין, כן, בתצלום האוויר הזה, עיר גדולה אסואן, כמעט 2 מיליון תושבים, והיא לצד הנילוס, כל מקום באתיופיה הוא לצד הנילוס, אחרת אין חיים, אפשר לומר את זה בגדול, ובתוך הנילוס, הנילוס הוא החלק שצבוע פה, נראה שחור, האי הזה, שהוא די גדול, 1,200 מטר אורכו, ובחלקים הרחבים 400 מטר רוחב, אז אתם יכולים להבין שהנילוס עצמו הוא כקילומטר, פחות או יותר פה, רוחבו. הנילוס, זה האי יב. האי יב אמנם נתגלה, במובן הארכיאולוגי, האי היה ידוע תמיד, אבל גילו בו שרידים קדומים רק לפני כ-120 שנה.
וזה חולל, כן, חידוש ארכיאולוגי שהייתה בו מושבה צבאית יהודית כבר מהמאה השביעית לפני הספירה. אפשר לומר, מסוף בית הראשון ותחילת בית שני. יש פה כמה תמונות מתוך הנילוס מהאי יב. שימו לב התמונה הימנית. הסלעים שמקיפים את האי יב, והאי נקרא גם כן אלפנטין או אלפנטינה, לשון אלפנט, לשון פיל, וזה מזכיר בתמונה הימנית רגלי פיל. זה האי במבט אחרת, האי יב. כשהסברתי על הארכיאולוגיה של יב, שהיא מאוד מאוד מעניינת, נמצאו בה תעודות ומקדש, דברים ארכיאולוגיים במאה השביעית לפני הספירה. אני רק פה לשם האילוסטרציה יותר הבאתי את הצלום של תעודה מיב, וציטוט מאחת האגרות, אני קורא, ומימי מלך מצרים אבותינו בנו המקדש הזה ביב המצודה. מצודה מכיוון שזה היה מושבה צבאית, שהחיילים בה, לפחות חלקם היו יהודים, שהיו שייכים לממלכת אשור, כן, ואחר כן מצרים, למעשה מחיילים אשורים, או באו מאשור, או מממלכת אשור הקדומה, ונהיו חיילים ביב, כשכבר היו, המצרים שלטו שם, והייתה שם מצודה, בגלל שהייתה עיר גבול, מול ממלכת קוש בדרום. ופה כתוב, וכאשר כאן בוזי בא למצרים, המקדש הזה בנוי מצאו. מקדשי אלוהי מצרים כולם הרוסים, ואיש דבר במקדש הזה לא הרס. הכותב מתגאה שהמקדש היהודי לא נהרס. יש לנו פה מפה, או תצלום אוויר, שוב, לוויין, של הנילוס באזור מרואה. מרואה, ממלכה קושית, עתיקה, שבירתה מרואה, נדבר פה על המאות, על כמה מאות לפני הספירה, שוב רואים את הנילוס שזורם מסביבו בשני צדדיו ירוק, והשאר מדבר. ותראו שבמרואה, שהיא הולכת קוש, מאות קילומטר דרומית לאסואן, יב, יש השפעה ברורה מצרית, בגלל שבעתיקות של מרואה, שצולמו פה, חלקם זה משחזור, זה מעין פירמידות קטנות, כמו הפירמידות הידועות של מצרים. נהר עטברה, שציינתי שמגיע מאתיופיה, אנחנו נלמד עליו די הרבה היום, כן? זורם צפונה, מנקודת הנביאה שלו 805 קילומטר, עד השפך שלו לנילוס, כן? וליד עיר, אפשר לראות קצת במפה גם, עיר בשם עטברה. אני צילמתי גם תמונה באחת הטיסות שלי לאתיופיה, שאפשר לראות מהמטוס את הנהר עטברה, בתמונה מימין למטה. נהר עטברה נשפך באותה נקודה לנילוס. המקור שהבאתי כאן, מקור שהוא לא קשור ליהודים או ליהודי אתיופיה, אבל יש לו, לעניות דעתי, משמעות. הסופר או ההיסטוריון הרודוטוס היווני, נחשב לאבי ההיסטוריה, אבי היסטוריוגרפיה גם כן, ושהוא הראשון שכתב תיאורים היסטוריים וגיאוגרפיים, הוא בין המאה החמישית לפני הספירה. הגיע למצרים והיה בה כשלושה וחצי חודשים, ובחודשים הללו הוא לא הסתפק לא רק בצפון, במצרים, אלא הגיע דרומה אל האי יב. אתם רואים בשורה הראשונה
בסופה, בסוף השורה הראשונה, הוא כותב, זה תרגום לעברית כמובן, למעלה מאיב יושבים כבר כושים. למעלה זה כמובן בתיאור ה... מלמעלה למטה, מחת הטופוגרפית, כמובן הדרומה, יושבים כבר כושים, לשאיב הייתה גבול כוש. כך הוא כותב. והוא מתאר את המקום עצמו, והוא הלך גם עוד קדימה, לדרומה. ופה דבר שהוא מעניין, הוא מגיע עד למרואה, כן? אפשר לראות באמצע כן, הצילום של הדברים, מרואה, והוא מתאר שזו הייתה בירת הכושים. עכשיו, הוא לא מסתפק בתיאור של מרואה כבירת כוש, הוא מדבר על דבר שהוא מאוד מעניין, אני לא אקרא אותו, אבל מי שירצה יוכל לקרוא, שהוא מספר על דבר שהראה לפניו, כמאה שנה לפניו, 150 שנה לפניו, שחיילים מצרים שישבו ביב לשמור על הגבול הדרומי של מצרים, ערקו אל הכושים. כן? יש פה תיאור מעניין שהם לא שמעו למלך, כן, המצרי, וערקו, מדברים פה על המון, כמה מספרית, כמה, הוא מדבר על 24 רבבות, כלומר, 240 אלף, שערקו לקוש דרומה, עד יותר, והגיעו ממרואה ודרומה עוד. מה שמעניין, שימו לב בשורות האחרונות של הספר, של הקטע הזה, ובבואם לקוש, מסרו עצמם למלך הקושים, והוא גמל להם באופן זה. היו לו שונים אחרים, או אחדים מבין הקושים, יש עוד קבוצות של מה שכתוב פה קושים, מהאזורים הללו, את אלה ציווה להם לגרש, ולהתיישב על אדמתם. הם התיישבו בין הקושים, והקושים היו יותר לבני תרבות, בלמדם אל או את מנהגי מצרים. ויש פה תיאור של אלפים רבים של מצרים, שהגיעו דרומה, מאות קילומטר דרומה, לממלכות דרומיות של קוש, ואזורים שאפשר לדבר על חרטום או אתיופיה, והשפיעו, כן? תרבות מצרים, שתרבות הייתה החשובה ביותר בעולם העתיק, כן? השפיעו לכיוון אתיופיה. ופה אני עובר למקורות שלנו, הכוונה מהתנך. התנך מזכיר את כוש פעמים רבות. ומספר פעמים יש אזכורים של יהודים בכוש. אז כמו שאנחנו כבר יודעים את הכיוונים, ויש גם מעבר לנערי כוש, שזה הרבה יותר דרומה, כבר אפשר באזורים של סודן המרכזית ואתיופיה. המקור הראשון למעלה בספר ישעיהו, פרק י' פסוקים י' י' ב', והיה ביום ההוא. זו נבואה של ישעיהו, שחי כ-130 שנה לפני חורבן הבית הראשון. ישעיהו מדבר על נבואת שיבת ציון. מאיפה יחזרו יהודים מהגלות? לא מפולין ולא מאמריקה, ואפילו לא ממרוקו, אלא ממקומות שהיו גלויות בזמנו של ישעיהו. ואני קורא, והיה ביום ההוא, יוסיף השם שנית ידו לקנות את שאר עמו אשר ישאר, מאשור, במזרח, וממצרים, חלק הצפוני של מצרים, מפטרוס, חלק הדרומי של מצרים, מצרים העליונה, ומקוש, הוא הולך עוד דרומה, כלומר, היו יהודים באשור, בגלות, היו יהודים במצרים, היו יהודים בפטרוס, והיו יהודים בקוש, בזמנו של ישעיהו. המקור הבא, פרק שלם בישעיהו, פרק י"ח בישעיהו, פסוקים א' עד ז', ציטטתי רק חלק, זה פרק קשה, אבל ברור לנו היום, נדמה לי
באופן ברור שישעיהו ניבא על מה שקרה, שמעבר לנהר כוש יחזרו היהודים בארץ ישראל. כן, זו נבואה של פרק שלם על אנשים, לא כתוב דווקא יהודים, אבל מתוארים אנשים, קודם כל על הארץ, אני קצת מדבר, או ארץ צלצל כנפיים. כן, היום אנחנו יודעים לפרש את הפסוק הזה היטב, מה שהראשונים באמת לא ידעו איך לפרש את זה. צלצל כנפיים, ציפורים ועופות שעוברים את ארץ ישראל בסתיו, כן? כשמתחיל החורף באירופה, מגיעים עם כנפיהם ומצילים בכנפיהם על אתיופיה, כן? חסידות ועוד, דרך ארץ ישראל. אז אוי ארץ צלצל כנפיים אשר מעבר לנערי חוש, כן? לא כוש שאנחנו ציינו אותה באזור מרואה או נפתה, אלא מעבר לנערי כוש, מעבר לנער אטברה, מעבר לנער הנילוס הכחול, יובלים. ופה מתוארת ארץ חרוצה בנערות, שמתאים מאוד לאתיופיה, והפסוק האחרון מדבר, בעת ההיא, יובל שי, כן, בעת הגאולה, מה יקרה? יובל שי לשם צבקות, יחזרו כמתנה לקדוש ברוך הוא, עם ממושך ומורת ומעם נורא הוא בעלה, גוי קו קו מבוסר שבזו נערי מצו, אל מקום שם השם צבקות הר ציון. כן? ישעיהו דיבר על יהודים שיחזרו, אין פירוש, בפרט אחרי שחזרו יהודי אתיופיה, אין פירוש יותר טוב ופשוט לפשט הכתוב מאשר יהודים שיחזרו מהאזורים שמעבר לריקוש. גם בצפניה יש פסוק מקביל, בתמצית, מעבר לנערי חוש, כן? אתרי בת פוצאי יובילון מנחתי. טוב, עד כאן ראינו פסוקים. אני רוצה לעבור לעדויות שאני רואה אותן כעדויות היסטוריות. מכיוון שהמקורות שאני אביא פה, הם מקורות שמופיעים מצד אחד בתנ"ך, מצד שני במדרשי חז"ל מאוד קדומים, כן? מדרשי חז"ל הקדומים הללו מסבירים אירועים שאירעו בתקופת ישעיהו, ומשייכים בסופו של דבר, כן, מצד אחד גלות של יהודים מערי יהודה אל כוש, ומצד שני, בהמשך נראה גם כן התייעדות של עמים מדרום מצרים ואזורי כוש, שחזרו עם אמונת השם לאותם מקומות. אני אקרא מקור ראשון, אני רק רוצה להקדים מבחינה היסטורית, מה שזו היסטוריה של התנ"ך, הרי שלמנסר, מלך אשור, כבש את ממלכת ישראל, ועגלה, מה שאנחנו קוראים עשרת השבטים, את השבטים שגרו מצפון לירושלים, עגלה אותם למזרח. גלות, מה שאנחנו קוראים עשרת השבטים. אחריו הגיע סנחריב מלך אשור, ורצה לעגלות, לכבוש את יתר ארץ ישראל, כלומר את ירושלים, והחלקים הדרומים, יהודה, בנימין, וכיוון דרום, לכבוש כמו שכבש בצפון, ולעגלות גם אותם. ובתנך יש לנו תיאורים, היה מצור על ירושלים, ובאמצע המצור נפסק, וסנחריב הלך להילחם בדרום עם תרעק המלך כוש. כן? ואחרי זה חזר. אני אקרא מקור ראשון פה, מסדר עולם רבה, זה מקור תנאי קדום, זה לא מקור מפני 100 שנה, זה מקור תנאי קדום שמעוגן בפרשנות או בשיוך לפסוקים. אני קורא, וישלח מלך אשור את רב שקה וגומר, ויצא אליו אליקים, היה תיאור שבחז"ל, בהרבה מקומות,
מפרטים את התיאור הזה במצור שהיה על ירושלים, אז חזקיהו וישעיהו, רוב העם היה בירושלים, במצור. והייתה מחלוקת בתוך החומות, בין קבוצת ישעיהו וחזקיהו שלא רצו להיכנע, לבין שבנה, כן? שהיה מחלק מהמלכות של חזקיהו, שאמר להיכנע. אומר המדרש, כן, בהסתבכות על הפסוקים, ויצא אליו אליקים, מלך חזקיהו, שהבית, ויבואו עבדי המלך חזקיהו לישעיהו, ואומר להם ישעיהו וגומר, מה אומר להם ישעיהו? איני נותן ברוח ושמע שמועה ושב אל ארצו. אומר, ישעיהו מנחם את חזקיהו ואת העם, אומר, לא תהיה קנייה פה, הוא לא יכבוש, הוא יחזור לארצו בסוף. אומר המדרש, מה שמועה שמע? הנה, זה כתוב במפורש. וישמע אל תירק המלך קוש, מלך קוש יותר משמעותי ממלך ירושלים, והוא יצא ללחם כנגדו בקוש. עכשיו, עם מי הוא הלך ללחם כנגדו בקוש? שטף שבנה סוכן וסיעתו והלך לקוש. אותם שרצו להיכנע, אותם יותר מחצי מהאנשים שישו בירושלים, נכנעו ובאו אל סנחריב ונכנעו אליו, והוא לקח אותם איתו בצבא להילחם בקוש. באותם זמנים היו לוקחים אנשים, גברים ונשים והרבה, בתור שבויים ועבדים, שיתחזקו את הצבא. אז הוא, כמו שכתוב, שטף שבנה סוכן וסיעתו והלך לקוש. כלומר, יש לנו פה קבוצה גדולה מיהודה, מירושלים, שהובלו לקוש. מקור נוסף, מדרש 10 גלויות, שמובא בהמשך, ישב לו סנחריב עד 8 שנים, כלומר עוד 8 שנים, סנחריב לא איבד את הרצון שלו לכבוש את חזרה את ירושלים, את כל המקומות, אז כתוב פה, ועלה על ירושלים, ועלה על יהודה, ולקח מארץ יהודה קוף נון מדינות, 150 מדינות, מדינה הכוונה כפרים או עיירות, כלומר הוא כבש את ארץ יהודה, ירושלים הוא לא הצליח לכבוש, הייתה מפלה של ממלכת, של צבא סנחריב בירושלים, מפלה גדולה, אבל לפני כן, לפי העדות הזו, או התיאור הזה, הוא לקח את הדרומית לירושלים מארץ יהודה, 150 כפרים, שהיו בהם שני שבטים, בית שבטים, יהודה ושמעון, הוא לקחם עמו, הוא ביקש להוליכם לחלח וחבור, הוא רצה להגלות אותם כמו יתר הגולים מקודם למזרח, עד שמרד עליו מלך קוש אחורי מצרים, ולקח עמו יהודה ושמעון ועשה מלחמה עם מלך קוש, וגנזם הקדוש ברוך הוא ברי החושך. זאת אומרת, יש פה עדות, מקודם בסדר עולם רבה דיבר על הקבוצה של שבנה, שלפי חז"ל זה 110 אלף אנשים היו שם. והמסורת הזו מדברת על כפרים של שבטי יהודה ושמעון דרומית לירושלים, הם נכבשו, לקח אותם למלחמה עם מלך קוש, והם נשארו שם. גנזם הקדוש ברוך הוא ברי חושך. יש פה מסורת מוגנת בתנ"ך ובמדרשים, שיהודים גלו מערי יהודה לאזור קוש. המקור הבא מאוד מעניין, מאוד מיוחד, משום מה לא שמו לב אליו. אני פרסמתי את הדברים כבר לפני יותר מ-30 שנה, על מציאות שגם בתנ"ך היא מופיעה בפירוט, וגם בחז"ל, עם הצמדה לפירוש הפסוקים. הרי אנחנו רואים שסנחריב לקח צבא גדול שלו עם השבויים היהודים וכדומה, והלך להילחם עם תירק המלך קוש. הוא ניצח את תירק המלך קוש וחזר עם הרבה שבויים מאזורי דרום מצרים וקוש. כן? וכשהוא חזר עם הצבא הגדול הזה לירושלים, היה
לפי תיאור התנ״ך, נס גדול שמלאך האלוקים עיקה את מחנהו שהיה לירושלים, והרג שם היה 85 אלף. והיה מפלה גדולה, כן, בתיאור מהקדוש ברוך הוא, מהשמיים, של סנחריב על ירושלים, וירושלים ניצלה עד החורבן, כעבור מכ-130 שנה, על ידי נבוכדנצר מלך בבל. שימו לב, יש פה פסוקים בישעיהו, שהיה עד, ראייה, חי בירושלים באותו זמן, הוא מביא פסוקים, אני קורא למעלה, כה אמר השם, יגיע מצרים, ושכר כוש, וסבאים, אנשי מידה. יש פה תיאור של דברים ממצרים, כוש, סבאים, סבא זה עוד דרומית לכוש, דרומית אפילו לחרטום של היום. אנשי מידה, כן? אנשים גדולים, סודנים הם גדולים, עלייך יעבורו, ולך יהיו, אחרייך ילכו, וזיקים יעבורו, ואלייך ישתחוו, אלייך יתפללו. אותם מתפללים לקדוש ברוך הוא אלה. איך המצרים והכושים מתפללים לקדוש ברוך הוא? כן, תכף נסביר. ואין עוד אפס אלוקים. אכן אתה אל מסתתר, אלוקי ישראל, מושיע, בושו וגם נכנעו וכו'. ועל זה המדרש וחז"ל בכמה מקורות מסבירים. אני לא אקרא כל מילה ומילה, אבל יש פה בגדול תיאור שחזר סנחריב עם כל השבויים והאוצרות של מצרים וכוש וסבא, כן? הוא הגיע לירושלים איתם. אני קורא, כן, הגיע מצרים, אתם רואים? הגיע מצרים, זה חיל פרעה מלך מצרים, הוא כבש את מצרים. הוא שכר כוש, זה תירק המלך כוש. כל זה הוא חוזר כשבויים, הוא שבעים אנשי מידה, אלו חיילות שלהם. עלייך יעבורו, זו ירושלים. זאת אומרת, הוא מגיע איתם, מצבה הגדול, לירושלים. בכלל, יש ביטוי של חז"ל, שאומר, בא סנחריב ובלבל את האומות. הצבאות באותם זמנים, הגדולים, הצבאות הגדולים, היו כובשים שטח, ולוקחים את האוכלוסייה, וכדי לשלוט בשטח, מגלים את האוכלוסייה שנכבשה למקום אחר, כן, שנכבש על ידיהם, ומביאים למקום אחר שכבוש אוכלוסייה, כן, לאותו מקום חדש, כדי לעקור מן השורש את האנשים שהיו שם. זה מה שקרה למשל בשומרון, שבאו, הביא סנחריב כותים מקוטה, כן, לשומרון, את השומרונים הוא הגלה לקוטה, למזרח, ומקוטה, והכותים הביא לשומרון את השומרונים. ופה גם כן כך קרה, הוא מביא את כל הצבא הזה ואנשים מהדברים הללו לירושלים. אני קורא, כבר אני מעביר הלאה, תראו, ואלייך השתחוו, אלייך התפללו. הם נותנים שבחו של הקדוש ברוך הוא ואומרים, הם ראו את הנס של המפלה של סנחריב, והגיעו לאמונה בקדוש ברוך הוא. כן? אחרי שהמפלה של סנחריב, מה קרה? אז יש לנו, הגיעו לירושלים מסווה, מקוש, ממצרים, כן? שבויים. וסנחריב והצבא שלו נפל, מה עושים עם כל הצבא הגדול לשבועים הללו? אז כותב, עמד חזקיהו, תראים בשורה השלישית, עמד חזקיהו פתר את האוכלוסים שבאו עמו בכל ערים. כלומר, הם הגיעו עם כל ער של שבועים, זוקים, והם שחוררו. ומה קרה להם? וקיבלו עליהם מלכות שמיים. הם קיבלו את אמונת הקדוש ברוך הוא, אמונת אלוקי ישראל, אמונת הייחוד, באותו מצב, באותו זמן, כשראו את מה שקרה, את התשועה בירושלים. ואומר המדרש, לקיים מה שנאמר, נבואה אחרת של ישעיהו, בין התקופה. מה מנבא ישעיהו? ביום ההוא, יהיו חמש ערים בארץ מצרים, מדברות שפת כנען, ונשבעות לשם צבקות. עיר הארץ יאמר לאחד. הנביא ישעיהו מדבר, יהיו חמש ערים בארץ מצרים, מדברות בכנענית. ומצבעות בשם. איך זה יכול להיות? אותם
הגיעו ממצרים, קיבלו את אמונת ישראל בירושלים, חזרו לשם, אז הם מדברים כנען, וגם כן מתפללים לאלוקי ישראל, במצרים. ועוד מתאר המדרש, והיו, הלכו ובנו מזבח, והיו מקרים עליו עולות לשם שמיים. שיש פה כבר עדות מהתנך, על מזבח לאלוקי ישראל, במצרים. ולא רק במצרים, בדרום של מצרים. זה קצת מזכיר לנו את יב, עוד לפני שבכלל ידעו שיש ביב משהו, שנאמר, ביום ההוא, פסוק בישעיהו יוטט, יהיה מזבח לשם בתוך ארץ מצרים, ומצבה אצל גבולה לשם, על הגבול, והיה לאות ולעד לשם צעקות בארץ ישראל, וכו'. וידעו מצרים את השם ביום ההוא. כלומר, יש השפעה של יהדות, שהגיעה למצרים, לדרומה, ועוד יותר דרומה. אני קורא עליו, היו מתפללים ומשתחווים אל ירושלים. את האנשים האלה קיבלו את אמונת השם, וכן, הם חוזרים לאותם מקומות כיהודים או מתייעדים. דבר מיוחד במינו, של עדויות קדומות ביותר, על השפעות יהודיות במצרים, דרום מצרים, ועוד דרומה באזור כוש. עד כאן התנ"ך. אני רוצה לחזק את העניין הזה של הנתיב, של הנילוס, כמקור הדרך, הדרך הראשית לכיוון אתיופיה. זה דבר ברור בהיסטוריה. מי שירצה, יש גם ספר ידוע של, על הנילוס הכחול, שמתאר דברים נוספים במאות השנים האחרונות, שהנתיב המרכזי, כן, לאתיופיה, לסודן, ולאפריקה דרומה, היה עם הנילוס. ואני רק מזכיר פה, כתזכורת מחזקת לכיוון הזה רק, את האגדה הידועה, המיתוס של אתיופיה בכלל, כן, שמנליק, כן, בנעם של שלמה המלך ומלכת שבא, שלפי המיתוס האתיופי הגיעו מאתיופיה, כן, מלכת שבא הגיעה מאתיופיה, ונולד לבן משלמה המלך, והבן כשגדל חזר לירושלים, והגיע לירושלים, ושלמה אמר, תהיה מלך על אתיופיה, אבל הוא גם, בעזרת למעשה הבחורי ישראל שהלכו איתו, גנבו את ארון הקודש לפי הסיפור של כבוד המלכים, קברה נגסט, שסיפור ידוע, אבל כשלקחו את ארון הקודש מירושלים, וברחו או הלכו לאתיופיה, ולפי התיאורים, אהרון נשא את נושאיו, הם טסו בשמיים כמעט, כדי להגיע, הגיעו מהר, וכתוב פה, כן, קיבלנו אל מי אתיופיה, הם הגיעו מירושלים לעזה, והגענו אל מי אתיופיה, מי אתיופיה זה הנילוס, זה הנהר שיורד מאתיופיה משקד נהר מצרים, כלומר, הם הגיעו לשם, אמנם, יש פה תיאור, גם שעבור אליה מהאדום, הוא ים סוף, אבל זה תיאור אגדי שאני לא מקבל אותו, אם כל אגדה, אבל לפחות הדרך להגיע לאתיופיה היא דרך הנילוס. גם בסיפור אלדד הדני, אני לא נותן עכשיו משקל מהותי דווקא לאלדד הדני עם הסיפור הפנטסטי שלו, סתם מסורת ששבט דן ואחרי זה שבטים נוספים, נפתלי וגד ואשר, ירדו מארץ ישראל בתקופת הבית הראשון, או סמוך כבר בתקופת ירובעם בן נבט, ואחרי כן בסוף בית ראשון. אבל העיקרון הוא שהם ירדו דרך הנילוס לאתיופיה. אתם רואים בקטע השני, בפסקה השנייה, לסוף נתנו עצה ללך למצרים, ולא על הדרך שהלכו אבותינו, וגם לא לחריבה, אלא כדי לעבור לנהר פישון לארץ כוש. פישון זה השם המקראי של הנילוס, כן? נעבור בארצרן נהר פישון. קיצור, הדרך גם כן של ההגעה, לפי התיאור הזה של השבטים שבדן ושבטים אחרים, היה דרך הנילוס. פה אני בא למסורות שאני, רובן אני שמעתי בעצמי,
מתוך העדה. מכל המה... יש תיאוריות על הגעת יהודים לאתיופיה, השפעות יהודיות, ויש מסורות. המסורות שלדעתי, שממש אותנטיות מתוך העדה, מדברות על הנילוס כדרך הגעה, עם תיאורים נוספים, מתי ואיך וכו'. אני ברפרוף, ככה בקצרה, אני אגיד כמה מקורות כאלה. המקור הראשון, שמתי אותם במחה הכרונולוגית, תשובות אבא יצחק, 1848. אבא יצחק היה נזיר שנחשב גדול החכמים במנזר או הרועה באתיופיה, של יהודי אתיופיה. והוא נשאל שאלות על ידי בנו של שדל, פילוקסן לוצטו. ואחת השאלות היה, מאיפה הגעת, מתי הגעתם לאתיופיה? והוא אמר, אנו באנו אחרי ירמיהו הנביא, אין אנו סופרים משנת הגיעו של מנליק, באנו דרך סנאר. סנאר זה ממלכה כושית, דרומית למרואה, אזור קרוב לחרטום. כלומר, יש פה עדות שלפני כבר כ-160 שנה, יותר, 180 שנה, של אחד מגדולי חכמי יהודי אתיופיה, שאומר, הגענו דרך סודן, דרך הנילוס. הרב שמואל בארי, השליח הראשון של הסוכנות היהודית באתיופיה, שהיה ב-1953-1954-1955, הקים סמינר גם לקסים, והיו מספר קסים שנבחרו להיות בסמינר הזה, והוא שאל אותם, הרב שמואל בארי, שהכרתי אותו, היה יהודי תמיד חכם, רציני וחוקר, ושאל אותם הרבה שאלות, והוא מצטט את מה שהם אמרו לו בשנות ה-50, שהם מן החסידים שברחו מישראל למצרים כשמלכות החסמונית נהפכה לצדוקית. כן? הוא מביא שזה גרסה שלישית, והוא מביא פה גרסה כשמיהודי יב, אבל העיקרון הוא שהגיעו ממצרים. והדרך היא דרך הנילוס, זה בפורש נאמר לו גם כן, וגם בהמשך מאותם קייסים שתכף נשמע עוד דברים. משה בר יהודה היה השליח השלישי של הסוכנות היהודית, והוא שמע בעיקר מ... הקס אחד החשובים ביותר במחצית השנייה של המאה ה-20, קס ברען ברוך, אורי בן ברוך, שאמר, כן, הוא מצטט משה בר יהודה, המסורת שלפי הפלאשים, המסופרת על ידי כהניהם והעוברת בעל פה מדור לדור, אומרת שהפלאשים הם צאצאיהם של היהודים אשר ירדו למצרים, עם הנביא ירמיהו אחר מותו של גדליה בן אחיקם. הם התיישבו במעלה הנילוס. אמר, הם לא באו בבת אחת לאתיופיה, התיאור הזה מופיע גם כן בתיאורים נוספים, שהייתה מעין התיישבות, כן, לקח אולי עשרות או מאות שנים עד שהגיעו לאתיופיה, בכל אופן התיישבו במעלה הנילוס, ובאחת הפלישות שבאו מדרום נתנו ידם לפולש נגד המלך בתלמוס, תלמי, הפולשים נגפו ונסוגו דרומה ועימם גדודי הצבא היהודים. גברים בלבד. נקודה זו משמעותית, כן, שאלה שהגיעו זה לא משפחות, אלא גברים שהיו חיילים, הם נעו לאורך היאור, כלומר נילוס, עד שהגיעו למקום שבו מסתעף היאור לשני זרועות. כנראה ליד חרטום, שם נפגשים הנילוס הכחול. הכנראה הזה הוא של משה בר יהודה. אני לא מקבל את זה, לפי דעתי, הם הגיעו דרך נהר אטברה, ונראה את זה בהמשך, קיצור, המשיכו בדרך הנילוס עד שהגיעו לאתיופיה. עדות משנות ה-50. הכהן אורי בן ברוך, מצוטט מספר פעמים, אני לא ארחיב פה, אותו קס חשוב, במחצית השנייה של המאה ה-20, הוא על הארץ בין הראשונים בשנות ה-70, ונפטר פה באשדוד, והוא מסר את המסורת שלו, גם כן ליעל כהנה, שביקרה ב-1971 באתיופיה. אותו סיפור, הייתה קהילה יהודית באלכסנדריה, במצרים, והיהודים הדרימו דרומה,
חלקם אומר אפילו לתימן, חלקם דרך המנילוס לאתיופיה. כן? מה שחשוב, תראו את הפסקה האחרונה, כאשר הגיעה קבוצת בית ישראל לאתיופיה, היא מנתה ברובה גברים. מחוסר נשים יהודיות, הם נשאו נשים מקומיות כמו נשות האגר. מקור נוסף שהבאתי פה, זה דברים שממשפחת קס אורי בן ברוך, קס ברען, שהתגלגלו לידיי, פרסמתי אותם גם כן, שתיאור של הירידה מארץ ישראל, כן? בבית ראשון עוד, גלות למצרים, ובאמצע בית שני, או מדבר פה 150 שנה אחרי שיבת ציון מבבל, היו יהודים במצרים, והם הגיעו, הלכו דרומה לסודן, ומשם נכנסו לאתיופיה, כן? אני כבר פה ציינתי גם את הכיוון שדרך הנילוס הכחול, אבל גם בנתיב של נהר גואנג. גואנג, שאנחנו שומעים אותו עכשיו, זה שמו של הנהר אתברה, כשהוא יוצא מאזור גונדר צפונה, הוא נקרא גואנג. בהמשך משתנה שמו לקראת מקום חיבורו לנילוס ליד העיר אתברה לנהר אתברה. אני לא אלאה אתכם, אבל יש פה, תוכלו לראות, קייסים רבים, ב-1983, כן, קיימתי כינוס של קייסים, כל הקייסים כמעט שהיו אז בארץ, וישבתי איתם בכמו סמינר, בניר עציון, ושאלתי אותם כל מיני שאלות. אחת השאלות, היא השאלה, מאיפה הגיע אבותיכם? ושאלתי את זה בדרך של בכתב באמרית, והם כתבו, ואחרי זה תרגמתי את התשובות. רובם ככולם דיברו באותו סגנון, באו ממצרים, הדרימו לכיוון חרטום, נכנסו לאתיופיה, ואז הם נזכירים שני מקומות משמעותיים, או דרך קוארה, כמו קס אברהם מארת, כן, במקור העליון, הם מצטטים דרך קוארה. קוארה זה מחוז מושבו של יהודי אתיופיה, שבמאה השנים האחרונות, למעשה הלך ופחת, בעיקר אחרי הקפוקן, אבל קוארה הייתה נחשבת אזור מוצא, של יהודי אתיופיה, הרבה מספרים בנו משם, ועוד דברים וקוארה היא קרובה לסודן. לקראת העלייה, אז כמעט לא נותרו שם יהודים, חלק התנצרו וחלק נעלמו, כבר כמעט לא היו יהודים, וקוארה כבר לא הייתה מרכז, כן? היא הייתה מנותקת מרוב אזורי יהודי אתיופיה, אבל היא קרובה, היא הכי מערבית לכיוון סודן. שוב, כסמואל נגה הוא מאזור תיגראי, דרך מצרים הלכו לאתיופיה, דרך מקום שנקרא קוארה. מנגיסטו אליאס, הוא לא קס, הוא אחד האנשים שלמדו אצל פייטלוביץ' בבית הספר באדיס אבבה, כן, הוא גם כן מביא אגם מהנילוס. קס אברהם אבטאה תזזו, למעשה כל הקסים שמוזכרים פה חוץ מאחד, כולם כבר אינם בין החיים, וכולם מדברים על אותו עיקרון, הגיעו דרך נהר גואנג, מקוארה דרך גואר גואנג, כן? קסים הרי גאית שופיקדו, קס זעריקו תסרה, קס אבא יצחק יאסו, קס קסת המנשה, קס תפסייקו מלתי צדק, פיקדו למטה, הוא חי, הוא קס מאזור תיגראי שחי באשקלון, כבר למעלה מ-90, כן? גם הוא אומר, היו הרבה שנים במצרים ואחר כך בסודן, היו הרבה שנים בחרטום, בעקבות בעיות רבות שהיו להם, הלכו דרך הנילוס לגואנג ולקוארה. אני רק אציין, זה מקור מאוד חשוב, לפני כחודש נפטר קס הדנה
תקויה. קייס הדנה היה קייס החשובים ביותר בשלהי המאה ה-20, גם באתיופיה וגם בארץ, והוא כתב ספר שיש בו מסורות מאוד מאוד מיוחדות. הייחוד במסורות שלו, אני לא הבאתי פה, החלטתי להביא כמה עמודים רחבים, שהוא פירט שמות וקומות, שמות של מלכים, כאילו הוא עיתונאי שמתאר את הדברים שקרו לפני 2000 ומשהו שנה. ניסיתי להגיע אליו, ניסיתי גם דרך בניו, אני אומר, אני הרמתי ידיים, יכולתי להבין שהוא שמע דברים בעיקר מהנזירים שאצלם הוא למד, ויכול להיות שיש לו דברים נוספים, בעיקרון הוא זהה למסורות של כל הקייסים, אבל הפרטנות שבו היא מפליאה. אני עכשיו בא לדבר נוסף, ופה אני רוצה להודות לידידי ושותפי, אפשר לומר, בר קריבוס, דוקטור בר קריבוס, שהרצה את ההרצאה הקודמת. המוצא או המעיין שממנו מתחיל נער גואנג, גואנג גרס, ראש הגואנג, יש לו סיפור, מסורת, שאני אומר, היא אחוזה, מסורת קדומה, אסורה, קשורה לקרקע, למקום. דבר מאוד מעניין. שימו לב, יש פה מפה של נער גואנג שהוא יוצא, ואנחנו נראה בהמשך גם תמונות של המעיין עצמו, כן? הגואנג גרס הוא אחד המקומות הקדושים של יהדות אתיופיה. יש בו היסטוריה מכל מיני כיוונים, מהמאות ה-15-16, וזה היה מקום קדוש עד לפני 100 שנה ואולי יותר, ואני שמעתי את העדויות מאדם שעלה ארצה לפני כמעט 30 שנה, אבא דובלה וורקו, שגר בסמוך למקום. הוא סיפר לי על המקום הקדוש הזה, שהמקום קדוש ליהודים, וגם הגויים החשיבו אותו מאוד, והוא משם מתחיל הנער גואנג, כן? תראו את המסורת של סיפור עם, נקרא לו, אבל תבינו תכף מה הכוונה שאני מפיק מתוך הסיפור. אז המקום היה קדוש, אנשים שם התפללו, רצו להתרפא, לזכות לכל מיני דברים, והוא מסיפר לי כך, אישה גרושה, הכינה אוכל מיוחד, ורצתה לשלחו כקורבן לירושלים. כן? יהודי אתיופיה רוצים משהו להביא לירושלים. איך אפשר להביא מאתיופיה מתנה לירושלים? כן? כמו שהנביא אומר, היית יובל להשם שי, כן, לירושלים. איך מביאים מאתיופיה לירושלים? מה עשתה האישה התמימה הזו? היא שמה את האוכל בכלי, אותו הניחה על פני המים בגואנג גרס. אז היא הכינה מנחה, כן, על המים, שהנחל מתחיל שם. היה זה בחודש סני, חודש יולי, בעיצומה של שנת הגשמים באתיופיה, כעבור כחצי שנה, בחודש אידר, דצמבר, הגיע הקורבן לירושלים. שימו לב, איך חשבו אנשים שמגואנג גרס זה מגיע לירושלים? יש פה אמונה חזקה מאוד, שמעוגנת בכל מה ששמענו עד עכשיו, שאבותיהם הגיעו מירושלים דרך מצרים, דרך הנילוס, דרך נהר גואנג, והגיעו לאתיופיה, ואת ההגעה לאתיופיה עם הגואנג עד ראשיתו, כן, בגואנג גרס. אז ממילא הנער הזה זורם, לאיפה הוא זורם? לכיוון ירושלים. זו אמונה אחוזה בשטח. אני תכף אחזק את הכיוון הזה במסורות נוספות, אבל תראו, המקום הזה, יש פה תמונות, שוב תודתי לדוקטור בר קריבוס, אנחנו עובדים ביחד, כן, כאן הנביאה של המעיין, שאתם רואים את המצד שמאל, את התמונה
שצומה לא מזמן, משם מתחיל הגואן גראס. זה באזור שנקרא היום צ'ילגה, משהו כמו 40 קילומטר מגונדר. הנחל ממשיך, מתחיל פה, בצד שמאל, אתם רואים בתחילת זרימתו, בתמונה העליונה הוא ממשיך שוב בצפונה, ומי שנוסע בין גונדר לכיוון מתמה או לכיוון אייקל בצ'ילגה, עובר על הנהר הגואנג בדרך גונדר אייקל. זו תמונה שאני צילמתי אותה כבר לפני כמעט 30 שנה, היום זה כביש סלול, פה הנהר הוא גדול. ומה המעניין בנהר הזה? ושוב, הפלא הזה שאנשים, כן, אני חוויתי אותו כשנסעתי שם. כל הנחלים באותם אזורים יורדים קרוב לאגם תנה. אגם תנה הוא 20, 30, 40 קילומטר משם. והוא מתמלא מכל הנחלים שבסביבה. הנחל היחידי שפתאום תופס כיוון הפוך לכיוון צפון, זה הגואנג. והוא מפה זורם 805 קילומטר, אוסף את כל המים של הנערות הגדולים, כמו שראיתי, אנגרד, תקזה, וכנער גדול עם אחוז מים ניכר, הוא נשפח לנילוס. האמונה הייתה, משם הם הגיעו, מירושלים, ממצרים, מירושלים, הגיעו לאתיופיה דרך הגואנג, כן? ולכן האישה התמימה הזו רצה לו להביא מנחה לשם בירושלים דרך הגואנג. עוד מקור של מסורת משמעותית ששמעתי אותה מפי הקייסים, ואפשר לשמוע אותה היום גם כמפי זקני העדה. צריכים תמיד לחשוב שאנשים מספרים לא מסורת שהם שמעו בארץ או מפי איזה חוקר, אלא מה הם יודעים בעצמם ששמעו מאבותיהם בלי נגיעות מבחוץ. ואני שמעתי מהרבה, ממערב באנו וממערב נשוב. זאת אומרת, מסורת באתיופיה, של יהודי אתיופיה, הם הגיעו ממערב, כלומר מהנילוס, מסודן, של היום, ויחזרו לארץ ישראל גם כן דרך מערב. הרי זה לא הגיוני, כן? אבל זה קרה. הם חזרו דרך סודן. עכשיו, הדבר הזה גם כן נכתב בנבואות, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לעניין של הנבואות, אבל חלומות ונבואות אצל יהודי אתיופיה זה דבר מאוד משמעותי, והמקור של למעלה מאבא ברוך עדנן, אבא ברוך היה מגדולי הקייסים, היה נזיר של יהדות אתיופיה בשליש הראשון של המאה ה-20, גם קודם, פייטלוביץ' פגש אותו וראה בו את המנהיג החשוב, והוא ב-1935 אסף את בני משפחתו וקייסים לא מעטים, הרבה בני משפחתו הם רבנים היום וגם קייסים בעבר, וסיפר להם מה הוא יודע כנבואה, שיגיעו, מתי יגיעו היהודים לארץ ישראל. עכשיו מדבר פה על 1935, אני לא אעלה אתכם, אבל הוא מדבר על, על הגעה לארץ ישראל שתהיה בזמן שכבר לא יהיו קיסרים בשושלת הסלומונית, וזה קרה בזמן הדרג, ולא בזמן האלה סלאסי, העלייה לישראל, וזה יהיה דרך סודן. הוא מדבר על קשיים שיהיו שם, ואנשים ימותו שם, בסודן, כן? והוא גם מדבר על העלייה של שארית יהודי אתיופיה, שגם הם יגיעו לישראל. כך הוא מנבא ב-1935. כל הנבואות שלו התקיימו. אני רוצה רק לציין, בתפיסה של יהודי אתיופיה, בהרבה מאוד בביתים, כיוון מזרח, שמסמל את הכיוון לארץ ישראל, שם, מבחינה לפחות טופוגרפית של הכיוונים, הזריחה, כיוון הזריחה, לעומת כיוון השקיעה. מזרח השקיעה, הזריחה, מערב השקיעה. בערב. הערב, מערב, שזה סודן, מסמל חושך וקשיים. לכן בסודן ימותו, יהיו קשיים. מהמזרח תבוא ברכה.
זה תפיסה נוספת של אמונה מושרשת ביהודי אתיופיה. וממערב באנו, ממערב נשוב, עם כל הקשיים. מקור נוסף שהבאתי פה, אחרון, אבא פלקה אסיין, שאני פגשתי אותו ב-1992 בכפר תמרגות, סיפר גם כן את אותה נבואה, את אותו, אותה מסורת שהייתה להם, שיבוא זמן הגאולה גם של שארית יהודי אתיופיה, או מצ'ילגה. כן? יהיה סימן, כוכב שיבוא ממזרח למערב. והוא מדבר שוב, ממזרח זה סימן של גאולה, מערב, נתיב העלייה, כן? שהוא יהיה רע, בגלל שסודן ימותו רבים, מסורת שהייתה. אבל אני חוזר לעניין של, כן? של ממערב באנו, ממערב נשוב. אני סוגר פה את המצגת, את הדברים. אני רק מסיים בצילום מתוך מאמרו של פרופסור סיבן קפלן, שכידוע מאוד התנגד לגישה הזו, שהם באו מנילוס. אני לא רוצה עכשיו להתווכח. מי שרק לקח את המקורות ועשה תיאוריה מנקודות, אני יכול להבין את ההתנגדות. ושאם מישהו אומר, בייב, באלפנטין, היה מושבה צבאית יהודית במאה החמישית לפני הספירה, שישית, שביעית, אז זה יהודים הכי קרובים לאתיופיה. אז בונה, כן, תיאוריה על נקודה בנילוס, שמת לא קשורה בהכרח ליהודי אתיופיה. אנחנו ראינו פה, בשיעור שהבאנו, מקורות רבים, אין מהתנך, אין ממסורות חזליות, קדומות ביותר, על השפעות יהודיות ועל יהודים שהגיעו לאזורים האלה, כן? ואפילו הצבעה על גבול בדרום ועל מצבה בדרום ועל השפעות יהודיות, ומעבר לרכוש, והמסורת מתוך העדה, שהם הגיעו דרך הנילוס. אז אני חושב שזו המסורת הכי חזקה להגעת יהודים לאתיופיה. זה לא אומר שלא היו השפעות אחרי כן, כן? הגיעו, כמו שראיתם, ציינו את זאת כסברן ואחרים, שהגיעו גברים. הם לא הגיעו משפחות שלמות. היו השפעות מהסביבה, אבל השורש הוא מארץ ישראל בכיוון הזה, וזו האמונה החזקה של יהודי אתיופיה. עד כאן דבריי, עכשיו יש מקום לשאלות. ניר, אתה מנחה? כן, קודם כל אני רוצה להגיד הרבה הרבה תודה, הרב אלמן, את ההרצאה באמת מרתקת, ולי לפחות היא חידשה לא מעט, ואני באמת ככה שמח על ההרצאה. אפשר באמת לסגור את המצגת. ואנחנו כמובן נשמח, אם יש לכם שאלות, אתם מורשים לפתוח לעצמכם את המיקרופונים, אז כל אחד, באמת מישהו שיש לו שאלה, מוזמן לפתוח מיקרופון ולשאול את הרב אלמן. אני רואה כבר שיש לנו פה שאלה בצ'אט. מה שם הספר העוסק בנילוס הכחול, הרב אלמן? זה ספר שם הנילוס הכחול. זה שמו של הספר. כן, זה ספר שחיבר אותו אנגלי נדמה לי, אבל הוא לא מתאר את התקופות הקדומות, אלא התקופות מימי ה-18 ואילך, אבל גם כן מראה שאפילו בעת החדשה, יחסית, הנתיב המרכזי, כן, הוא מהנילוס, ממצרים. כן? דבר מאוד מעניין. אני שנייה רוצה אותך, הרב ולדמן, השם הספר הוא הנילוס הכחול, אוקיי? שם של חוקר אנגלי אמרת, נכון? כן, אין לי פה, פרח לי זה. אז הנילוס הכחול של חוקר אנגלי, זה שם הספר, סליחה, אתה מוזמן. עיתונאי הוא חוקר, כן, פרח לי השם של הסופר, אבל הוא ספר ידוע, ספר מרתק. שלום, רב ולדמן, זה משה בך. אגב, קראתי את הספר הזה לפני הרבה שנים באנגלית. אכן, נעתק. השאלה שלי, אם היהודים הגיעו מכיוון מצרים, אז למה הקשר חזרה נותק? אז
טוב, השאלה, קודם כל זו מציאות, שיהדות אתיופיה חיה בניתוק. עכשיו, רואים את זאת גם אפילו במאה השנים האחרונות. אתיופיה, באזורים שבהם ישבו יהודי אתיופיה, בצפון מערבה של אתיופיה, היו אזורים שלא הייתה נגישות לא לים, לא למקומות אחרים, ובהחלט היה ניתוק. כן, אפשר בהחלט לראות את הדברים הללו בשטח, שכשהגיע פייטלוביץ', הגיע יוסף הלוי, במאה ה-19, אז הוא הגיע למקומות שפעם ראשונה ראו אנשים לבנים, פעם ראשונה, זה קשה להגיע, זה לא נוחתים ממטוס. אז המציאות של הנתק בין יהודי אתיופיה ליהדות העולם, כן, זו עובדה שאני חושב שהגיאוגרפיה של אתיופיה והמציאות ההיסטורית רק מחזקים את זאת. זו עובדה. גם כשאני הגעתי אפילו לאתיופיה, אני לא כל כך עתיק, אז הגעתי למקומות שאנשים בכלל לא ראו אנשים לבנים. לא היו השפעות. גם ארץ, אתיופיה היא ארץ שמרנית, היא לא מקבלת השפעות. אז הניתוק הזה, זו עובדה. לכן לא היה קשרים, לא עם יהדות תימן, שמעבר לים סוף, ולא ליהדות מצרים, כן? יהדויות אחרות אין קרובות. אז פה ושם שהגיע שבוי יהודי למצרים, אבל לא היה קשרים משמעותיים בגלל המציאות ההיסטורית והגיאוגרפית באתיופיה, בלי ספק. ולדמן, נשאלת כאן עוד שאלה בצ'אט. אשכולי טוען שנוצר קשר בין יהודי תימן ליהודי אתיופיה. האם יש לכך מקור? לא. החוקרים מנסים כתיאוריה, כן? נאמר, מה הכי קרוב? תימן. אז ודאי שעושים אחד ועוד אחד ומצליבים מידע, והנה, אני פגשתי את הרב יוסף קפח, זיכרונו לברכה, גדול החוקרים של יהדות תימן, ושאלתי אותו את השאלה הזו. ושהיו לי כל מיני עדויות קטנות, שאיזה סוחר הגיע לשוק, והוא אמר, לא ידענו עליהם, אפילו יהודי תימן, לא ידעו עליהם, על יהודי אתיופיה, חוץ מדרך הרדבז, ממצרים, מהמאה ה-16. כלומר, לא היו קשרים. יהודי תימן, שמעבר ל... ים הסוף לא ידעו על יהודי אתיופיה ולהפך. היו השפעות של ממלכת אתיופיה, כן, במאה השביעית, שישית, שממלכת אקסום כבשה אפילו בתימן, אבל בין יהודי אתיופיה שאנחנו מכירים אותם, לבין תימן, אני לא יודע על שום קשר. אוקיי, תודה רבה. לעוד מישהו יש שאלה, אנחנו, יש לנו עוד קצת זמן, נשמח... אפשר לשאול? כן, בוודאי. ערב טוב, שמי ישראל, אני בנו של הנקת הגניה ביינה, אחד האנשים שהניח אבן פינה בכפר אמבובר, יחד עם תוקודה סאלי, דסה תוקויה, סליחה, האח של... קסדנה, זכרון לברכה, כהנת קסדנה. הוא גם כתב, קסדנה, זכרון לברכה, הוא כתב גם ספר, ממבובר לירושלים, בספרו הוא גם ציין שם באמת שני אנשים שהניחו אבן פינה לממבובר. הרב ולדמן היזק את הנתיב השלישי, שאני גם מתוך שלושה, שאני קראתי עליהם הרבה במקורות שונים. אחד מהם זה בעצם מה שעכשיו דיברתם על הגרסה הראשונה דרך תימן, והשנייה זה בעצם הסיפור של מלכת שבא, והנתיב השלישי זה בעצם מה שרב ולדמן הזקת עכשיו דרך הנתיב המילוס. זה מה שגם אני שמעתי מאבי, זכרונו לברכה, כי הוא היה קרוב באמת לקייסים, ו... הוא היה בקי בהיסטוריה של יהדות אתיופיה. מה שרציתי לשאול את הרב ולדמן, שתי שאלות. שאלה אחת,
איך אתה מסביר את ההתעלמות של הממסד הרבני כשיש לנו את המקורות האלה, מקורות מוצקים של יהדותנו, וגם איך שהגענו לאתיופיה. השאלה שנייה, הרב הראשי יוסף, משפחה שלו, סליחה, כשפסק הלכה לגבינו, הוא ציין שם, הוא טוען שם שאנחנו שייכים לשבט דן. אתה יכול להוסיף משהו על זה? האם זה נכון? כי אתה אמרת שאנחנו הגענו דווקא מאזור יהודה, שמעון ובנימין. טוב, אני אענה על אחרון ראשון וראשון אחרון. לגבי שבט דן, מה שציטט הרב עובדיה יוסף, הוא הסתמך על הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה מן המאה ה-16, שהסתמך על אלדד הדני, ואמונות שהיו בעקבות אלדד הדני, ששבט דן הגיע מארץ ישראל לאתיופיה. כך סיפר אלדד הדני. הדבר הזה התקבל כמסורת, כאילו עובדה, בעיני הרדב"ז, ששבט דן, אותם יהודים שיושבים באתיופיה, הוא שמע עליהם, הוא הכיר אפילו מספר יהודים שלא תרחתות נתגלגלו אליו, הוא אמר, אלה הם משבט דן. אמנם הוא הסתפק בדבר הזה, הוא לא חייב את זה באופן ברור לגמרי, הוא אמר שבט דן, אבל היו לו שאלות לגבי הזיהוי של היהדות וכדומה, אבל זה הפסק של הרדב"ז, בתשובותיו, בתשובות הרדב"ז, והמקורות האלה הם המקורות הכי חשובים במובן ההלכתי. לכן אני עכשיו עובר לשאלה הראשונה שלך. המקורות היהודיים שראשיתם אלדד הדני, אבל הרדב"ז, כפוסק גדול במאה ה-16, ואחריו תלמידו המעריקש, רבי יעקב קסטרו, שהיה במצרים, אחריו. ואחרי זה רבנים כמו רב הילדסהיימר והרב קוק, ובדור שלפנינו, שלנו, הרב עובדיה יוסף, הם חיזקו מאוד את עובדת היותם של יהודי אתיופיה ממקור יהודי, כמו כל גלויות ישראל. ודווקא המקורות היהודים הללו, היו הם שנתנו את החוסן למוצא של יהודי אתיופיה כיהודים. המקורות, מה שנקרא, בחרות או לא מלכות, מדעים, השערות כאלה ואחרות, שוללים את זאת. בדרך כלל לא מקבלים לא את הסיפור של הנילוס, ולא את הסיפור של יהודים שהגיעו לארץ מארץ לאתיופיה, וכדומה. אז דווקא המקורות היהודיים, הם שנתנו את החיזוק ליהדותם של יהודי אתיופיה, ולא במקרה שהרב עובדיה יוסף, כשפרסם את פסקו, והוא לא חידש, הוא פשוט לקח את המקורות היהודיים, וכרב ראשי אמר אותם, הוא שינה את ההיסטוריה של הגישה, של בממסד הישראלי וכדומה, שהחוקרים וכדומה שאמרו הם לא יהודים. אז דווקא במובן הזה, המקורות היהודיים נותנים את החיזוק היהודי. שאלות של ספק וגיור וספק יוחסין, הן שאלות מסיבות אחרות. או נוספות, שאנחנו לא יודעים מה קרה, מי שהגיעו יהודים לאתיופיה, אותם, כמו שקסברן אמר, הגיעו גברים, חיילים, והם לקחו מבנות הארץ, ומה קרה וכולי, פה נכנס העניין הספק, שהעלו אותו רבנים. אבל דווקא המקורות היהודים, שהולכים בדרך הזו של שבטי ישראל שהדרימו לקוש, כך כותב לשונו, של הרב עובדיה יוסף, גם הוא כותב את זה, הם שנתנו ליהדות אתיופיה, יהודים אתיופיה לא צריכים את זה לעצמם אולי, אבל מול העולם היהודי בעולם, מול העולם המחקר, דווקא מקורות היהודים נתנו את הגושפנקה היהודית ליהודי אתיופיה. הרב אלמן, אז יש לנו ממש עוד כמה דקות לעוד שתי שאלות שאני רואה שיש לנו כאן בצ'אט. שאלה ראשונה, האם הייתה אופציה שהיהודים הגיעו לאתיופיה דרך ים סוף, האם הדרך הזאת היא דרך שאפשר לעבור אותה?
ושאלה נוספת, אני כבר אגיד אותה עכשיו, אחרי הגעתם של יהודים לאתיופיה, האם התפזרו לכיתון דרום אתיופיה, או לכיוון, סליחה, דרום אתיופיה, או שנשארו רק בצפון אתיופיה? זה שתי שאלות. לגבי השאלה של להגיע דרך הים לאתיופיה, מאוד קשה. אם לארץ ישראל לנסוע באונייה, להגיע לציון גבר, לאילת, משם להפשיר בספינה לחוף סודן או חוף אריתריאה של היום, דבר שהוא כמעט בלתי אפשרי. לא, אנחנו לא יודעים על מציאות שכאלה, ודאי שלא של יהודים שהגיעו. לגבי השאלה של התפזרות יהודי אתיופיה, אז ככל שאנחנו יודעים במקורות ההיסטוריים ובמורשת העדה, ושוב זה מחזק מאוד את הקו שאני נקטתי בו, שהם הגיעו דרך הנילוס, יהודי אתיופיה באופן מסורתי התמקדו וישבו בצפון מערבה של אתיופיה, ושם היה הריכוז שלהם. כלומר, אם נהר גואנג, המקור של האטברה, נשים בו נקודת סיכה, הרדיוס מסביבו הוא מקום מושבם של יהודי אתיופיה. יהודי אתיופיה לא ישבו בדרום, לא ישבו באדיס אבבה, לא ישבו בשואה כמעט, לא ישבו בוודאי לא בדרום, וגם בתיגראי מעט מאוד ובמזרח, אלא העיקר מה שקוראים היום גונדר, אזור גונדר, בגמדר, רמהרה. אבל אם אני אומר שוב, לקח את נהר גואנג, את המעיין רס גואנג כמקום, אז רדיוס מסביבו. וכך הם נשמרו, דווקא זה אזורים של יהודי אתיופיה. בתקופה מסוימת, מסיבות של הישרדות, הם התיישבו גם כן בסימיין, הרי סימיין כדי לשרוד שם כמקום של קשה לכבוש אותו. אבל זה גם כן לא רחוק, זה אותם אזורים. מהסימיין יוצא התק הזה, שנשפך לאטברה. זה האזור של יהודי אתיופיה. מקומות אחרים לא ישבו יהודים. אז הרבה הרבה תודה, הרב אלמן, באמת הייתה הרצאה מרתקת, ואני חושב שהציבור פה גם מראה והראה את זה. אז המון המון תודה. אני רוצה להזכיר שבעצם... סליחה, לא שמעתי? כן, רק להגיד מילה. כן, מילה ממש אחרונה, אנחנו צריכים לסיים בשמחה. כן, נכון. כן, קודם כל, כבוד הרב, אני רוצה, אני משתתף לכל התודות, גם הברכות, על כל המאמץ שעשית, גם שאתה עושה, ברוך השם, כמעל 30 שנה, כמעט מעל הגיל שלי, ואני רוצה להגיד תודה לזה. רק הערה קטנה שאני רוצה לבטא, זה לא רק המסורת או התרבות שיש, לקהילה הזאת, אבל גם אפשר להוסיף שפת גז. למה השפה הזאת יכולה לעזור לנו, מה המשמעות בכלל, על מה שאנחנו מדברים, למה ההיסטוריה שאנחנו קיבלנו עד כה, זה כמעט סובייקטי, אז יותר טוב להוסיף גם השפה גז, זה מה שאני חושב. אפשר לעזור גם לצדי, אני יכול לעזור במה שאפשר, ותודה רבה. אז אני אגיד בהקשר להערה שלך, ותודה על ההערה, שהמרכז השנה פתח קורס גז. אנחנו עובדות שלוש קבוצות של גז, שלוש פעמים בשבוע, רמת מתחילים בינוניים ומתקדמים, וחלק מה... מטרות של המרכז היא באמת ככה לשמר את המורשת ואת השפה. היום זה גז, שנה הבאה אנחנו נרצה לפתוח אולי גם המהרי, אבל זה בהחלט הערה שהיא במקום והיא חשובה. אז אני רוצה להגיד באמת, אנחנו באמת צריכים לסיים, להגיד שוב תודה לרב ולדמן, להזכיר שבעוד שבועיים אנחנו בעצם נעשה מצד אחד הפסקה בהרצאות של האקדמיה המקוונת, מצד שני באמת יתקיים הכנס שלנו, שהוא יקיים בימים שלישי ורביעי, 29 ו-30 לדצמבר. יהיה פרסום, כמו שאמרתי, בעיתונות הכתובה ובפייסבוק וברשתות ובכל מקום. כנס מאוד מאוד חשוב ומעניין, פרופסור סטיבן קפלן וחגי ארליך והגר סלומון
ורנה כהן ועוד רבים וטובים, באמת מיטב החוקרים באקדמיה הישראלית שעוסקים ביהדות אתיופיה, ואני ממליץ, והרב ולמן כמובן, ואני ממליץ לכולם להגיע ולבוא ולשמוע. נשאלה פה שאלה לגבי ההרצאות, אז ההרצאות בעצם באקדמיה שאנחנו עושים, הן כולן מוקלטות, וכשיסתיים הסמסטר אנחנו נחפש ונמצא את הדרך גם להעלות אותם אונליין בעצם לרשת. זהו, אז הרבה הרבה תודה לכולם, וחג שמח, ותודה לרב ולדמן, שיהיה ערב טוב לכולם, והמשך חג שמח. חודש טוב. חודש טוב. ביי, להתראות.